צהריים טובים, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לזמן כנסת. אנחנו היום בתוכנית קצרה מהרגיל. משבר הקורונה ממשיך לגבות קורבנות ונדבקים נוספים. היום למעלה מ-9,300 נדבקים חדשים, וכמובן גם אחוז המומתים עלה מעלה ועומד כמעט על כ-8%. גם החולים הקשים ובתי החולים מדווחים על עומס חריג ויוצא דופן. איתנו כעת בזום מנכ״ל בית החולים בני ציון, דוקטור אוהד הוכמן. אוהד, צהריים טובים. צהריים טובים. אז בוא ראשית תעשה לנו שיקוף מצב, מה קורה אצלכם בבית החולים? אז עדיין מספר המטופלים שלנו בבית החולים הוא גבוה. יש לנו כרגע 65 מטופלים, רובם במצב קשה, 8 מונשמים. סך הכל התמונה היא פחות או יותר עם עלייה מתונה בכמות המאושפזים בימים האחרונים. כן, אז באמת כאשר אנחנו מדברים על חולים קשים ושומעים שיש כמעט 1,100 כאלה, בוא באמת ננסה להסביר לצופים שלנו מה ההגדרה היום של חולה קשה ועד כמה ההידרדרות חס וחלילה היא מהירה. חולים קשים, המשמעות זה חולים שדורשים תמיכה שהיא תמיכה נשימתית כזו או אחרת, רובם על ידי מכשור לא פולשני ששומר על רמת החמצון שלהם בדם. זה התמונה שאנחנו רואים אצל רוב המטופלים. אנחנו רואים באמת במחלה הזאת וגם לאחרונה שמטופלים מידרדרים מאוד מאוד מהר ממצב פחות או יותר יציב למצב שהם נדרשים לתמיכה. ההידרדרות יכולה לקרות ממש בתוך שעות. כן, ואנחנו גם שמענו ממספר בתי חולים, בעיקר באזור הצפון, שהם הפסיקו ניתוחים אלקטיביים ושאר טיפולים שהם לא נחשבים דחופים. האם המצב גם זה אצלכם? בהחלט, אנחנו בשבוע וחצי האחרונים אנחנו הורדנו את הפעילות האלקטיבית. כדוגמה, אנחנו הורדנו פעילות ב4 חדרי ניתוח, והורדנו גם את הפעילות במרפאות ובפעולות אחרות. אנחנו מאוד מאוד מקפידים שהירידה הזאת בפעילות תהיה רק אצל אותם מטופלים שלא נשקפת סכנה לחייהם, לא מורידים טיפולים לחולים אונקולוגיים כמובן, אבל בהחלט במצבים שהם לא מסכני חיים, אנחנו נאלצים לדחות את הניתוחים עד אשר נוכל בעצם לפנות את כוח האדם חזרה לטיפולים האלה. אוהד, באמת לסיום אני רק באמת רוצה להבין, כרגע הפסקתם ניתוחים אלקטיביים, יש איזשהו חשש שבית החולים יגיע לאיזשהו סוג של קריסה, אם נרצה לקרוא לזה ככה, שלא תוכלו באמת לטפל מלבד בחולי קורונה? לא, אני חושב שאנחנו לא נגיע, אנחנו רחוקים. גם צריך לקחת בחשבון את העובדה הבאה, הצוותים הרפואיים כבר מתחסנים לחיסון השני, דבר שאומר שבמהלך שבוע הבא חלק גדול מהצוותים כבר לא יצטרך בידוד, לא ידבק, אז כוח האדם בשבוע הבא צפוי להיות גבוה יותר. אני גם צופה שבעקבות החיסונים של אוכלוסיית הסיכון ובעקבות צעדי הסגר, אנחנו נתחיל לראות במהלך שבוע הבא ירידה גם בכמות המאומתים וגם בכמות המאושפזים, כך שאני אומר שהסיכוי להגיע למצב שבו לא נוכל לתת טיפול לאנשים שזקוקים לטיפול מציל חיים, אנחנו מאוד רחוקים מזה. דוקטור אוהד הוכמן, מנכ״ל בית החולים בני ציון, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה ותשמרו על עצמכם. נשמור, גם נשמור, וכעת אנחנו רוצים לעבור למנהל מחלקות הקורונה בבית החולים איכילוב, דוקטור גיא חושן, צהריים טובים. היי, אלן. היי גיא, אז באמת אנחנו עכשיו שמענו כאן מדוקטור אוהד הוכמן, מנכ״ל בית החולים, קצת על הרמה הארגונית של המוסדות הרפואיים. איתך באמת אני רוצה להבין ברמה היותר נקודתית, מה קורה כרגע במחלקות הקורונה, ובעיקר לשאול לשלומם של הצוותים הרפואיים. כרגע אנחנו עם 5 מתחמי אשפוז, 4 מתחמים גדולים,
אחד מהם מוקדש לחולי טיפול נמרץ, חולים מונשמים. אנחנו עם מספר משמעותי גבוה של חולים, כך תשמע מכל רופא שעוסק בחולי קורונה בארץ. תומכים בצורה משמעותית בבתי החולים בירושלים, הדסה ושערי צדק. רגע, זה אומר שכרגע אתם מקבלים חולים שהיו אמורים להתאשפז בבתי החולים הגדולים בירושלים? כולל פניות של מד"א עבור חולים מאומתים שזקוקים לטיפול כלשהו, אם זה קשור לקורונה או לא קשור לקורונה. גם טיפולים אלקטיביים. מופנים לקבל טיפול בחדר המיון בבית החולים שלנו, ולא לשערי צדק או הדסה עין כרם, בהחלט. כן. אנחנו נותנים את המענה הראשוני, גם בחדר המיון וגם במחלקות האשפוז, במידה ויש צורך באשפוז. כן, זה בהחלט מידע מעניין שאתה כרגע נותן לנו. יתרה מכך, אנחנו אתמול גם שוחחנו עם מספר מנהלי מחלקות קורונה, שטוענים שהצוותים די תשושים לאחר מאבק של כמעט 10 חודשים בנגיף הקורונה. זה משהו שאתה מזהה גם במחלקות אצלך? אנחנו מקפידים לבצע רוטציות בין המחלקות שמטפלות בחולי קורונה, כך שלא תמצא אוכלוסייה גדולה של צוותים שמטפלות ממרץ בחולי קורונה, למעט הצוות במלרד, בחדר המיון הכוונה. כל 3.5-4 חודשים ישנה רוטציה, מכיוון שאנחנו כולנו מבינים שהעומס הנפשי הוא גבוה מאוד על הצוותים המטפלים, המפגש היומיומי עם תחלואה קשה ותמותה של אנשים צעירים, זה לא דבר פשוט להתמודד איתו, אנחנו בהחלט מתמודדים עם בעיה כזו, אנחנו יודעים ממדינות אחרות, מאירופה ומארצות הברית, עד כמה העומס הנפשי והנטל הנפשי הוא גבוה. כן. מחקר מאנגליה שדובר עליו בימים האחרונים זיהה בסקר שכל רופא שביעי שהשתתף בסקר הזה חשב או הביע מחשבות אובדניות. זה נתון מהמם. דוקטור חושן, לסיום, דיברת על מחקרים, אז מחקר ישראלי שמתפרסם ממש היום באוניברסיטה העברית צופה עלייה די תלולה בחולים הקשים, בנפטרים, ובעיקר בעומס, ממש בשבוע, שבועיים הקרובים, בבתי החולים. זאת הערכה שאתה מצטרף אליה? בהחלט, אנחנו לא רואים ירידה, אנחנו לא רואים התמתנות, אנחנו רואים רק עלייה במספרים, במספר הפניות אל בית החולים, במספר החולים המאושפזים. אנחנו צופים שכך יהיו הדברים במשך השבועיים, כן, הקרובים, 10-14 יום הקרובים. אנחנו לכך מתכוננים. שבועות קשים לצערנו לפנינו. דוקטור גיא חושן, מנהל מחלקות הקורונה בבית החולים איכילוב, תודה רבה ששוחחת איתנו. סוף שבוע נעים. בבקשה, אלל. סוף שבוע נעים. וכעת אנחנו רוצים לעבור לנושאים הפוליטיים, ורוצים להגיד שלום וצהריים טובים לבועז גולן, מנכ"ל חדשות 0404, ומגיש הסיפור המרכזי והאולפן הפתוח בערוץ 20. אז ראשית, אני באמת רוצה לשמוע ממך קצת על מה שקורה בציונות הדתית. אנחנו שומעים ככה לקראת בחירות בבית היהודי, בצלאל סמוטריץ' ובנט, כנראה הולכים בנפרד, על פי הערכות שלך, לאן זה הולך? תראה, בוא נעשה קודם כל סדר. ההסתכלות כרגע של, נקרא לזה הציונות הדתית, או הסקני הציונות הדתית, היא לאן הולכים הבחירות ביום שלישי הבא, מי יהיה בראש המפלגה, מפלגת הבית היהודי. כן. צריך לומר, מפלגה גמורה, מבחינה מספרית, צריך לשקם שם את הכל מחדש. למה כל כך נאבקים עליהם? מה נשאר שם? לא נשאר שם כלום. למעשה לא נשאר שם כלום, אבל אלה שעריות שיכולות להעביר אותך את אחוז החסימה. כי המפלגה הזאת הרי לבד לא יכולה לעבור את אחוז החסימה. ראינו, היא לא עברה את אחוז החסימה גם כשהייתה בעצם בתמיכה בבנט. אבל יש פה כאן משמעות של הסתכלות. כביכול לאן הולכת הציונות הדתית? האם היא תלך עם בנט? האם היא תלך עם סמוטריץ'? בהנחה ששניהם בסופו של דבר לא יחברו יחד, כי צריך לומר, ראינו כבר, ראינו גם אותם כבר רבים לא מעט ובסוף רצים ביחד. אבל נכון לעכשיו זה נראה שזה הכיוון. והשאלה באמת המשמעותית היא האם ניר אורבך או חגית משה, מי הולך לקחת את הסיפור הזה. אני נמצא בלא מעט קבוצות שקשורות, אני קורא לזה להסקני הבית היהודי, לאנשי ראשי סניפים וכאלה, ואתה, יש שם הפרדה ברורה מאוד.
הצבעה לניר אורבך, הצבעה לבנט. בכלל, זה כאילו אתם מצביעים כרגע לבנט, להבין את העניין הזה. למי אנחנו מעדיפים ללכת? מי שרוצה ללכת בקו הזה שסמוטריץ' מדבר עליו, אני לא יודע אם הוא ילך אליו, אבל הקו שסמוטריץ' מדבר עליו, שזה שבת וכל הדברים החשובים לציבור הדתי, זה חגית משה. ואגב, יש לה מטפסת בסולם הקבלה ציונית. אגב, אם חגית משה תזכה, היא תהיה יושבת ראש המפלגה היחידה במדינת ישראל. כן, אתה יודע, אני לא יודע אם מהציונות הדתית. בבית היהודי עושים היום את המחשבות של כן, של היסטוריה, זה לא המחשבות שם. המחשבות שם היא לאן פנינו. האם אנחנו ממשיכים בקו הזה ניר אורבך הוא חלק מרכזי מהמפלגה הזאת. הוא צלל איתם לגמרי. יש שם לא מעט דברים, חובות גדולים, יותר מגזבר אחד. יש שם עוד דברים מעניינים בתוך המפלגה הזאת, ויש גם סיפורים לא נעימים גם בתוכו. אני לא נכנס לזה כרגע. זה רץ ברשתות הפנימיות, מי שמכיר את הדברים האלה. אבל אם אנחנו מסתכלים על המפלגה הזאת עצמה, יום שלישי זה קודם כל איזה ציון דרך, שאחריו אתה תדע באמת, אם הבית היהודי יהיה עם חגית משה, אני יכול לומר לך שבוודאות סמוטריץ' לא יחבור לנפתלי בנט. זה בכלל לא שאלה אם אורבך, שזה בעצם בנט, הסיפור ייראה אחרת. כן. וצריך לומר, נפתלי בנט ביומיים האחרונים, במיוחד 24 שעות האחרונות, עשה מה שנקרא ואיברח, ברח לחלוטין מהציונות הדתית. איך הוא אמר באחד הרעיונות, אני שומע שמתקיפים אותי על זה שהתראיינתי בתוכנית השבת. הילד שקד אמרה אצלנו אתמול כאן באולפן בסיפור המרכזי, שאנחנו הבית של הציונות הדתית ולא סמוטריץ'. בסדר, כן, גם אני הבית של פיסטוק. זה אותו דבר, בוא נשים את הדברים על השולחן, בין להגיד לבין... בוא נגיד, גם כשהם היו בכל החיבור יחד עם סמוטריץ', המפלגה הזאת לא עשתה שום דבר למען הציונות הדתית, היא יכולה, אתה יודע, להביט רגע למפלגות החרדיות, ללמוד מהן איך הם נאבקו, גם לא מי יודע מה, אבל לפחות על השבת, על תחבורה ציבורית בשבת, על גיור, על זה. אתה שמעת את מישהו בימינה צועק, זועק על החמץ בבתי החולים, עכשיו החלטה של בג"ץ, לא שומע בכלל, זה לא מעניין אותם. כן. אז בין להגיד לבין זה, צריך לשים את הדברים על השולחן, וצריך לזכור דבר אחד. הבית היהודי בראשות בנט, כשיצא לדרך, ובתקופה הראשונית שלו, בנט היה זה שנתן לרפורמים חלק נכבד בתוך הכותל המערבי. לרפורמים, אלה שהורסי היהדות והדת. וצריך לשים את הדברים האלה על השולחן, ולא יעזור שום דבר, איך שלא יסתכלו ולא יסובבו את זה. המפלגה הזאת לא שידרה שום דבר לציונות הדתית, ועכשיו איך אני יודע? לא הצביעו לה, לא עברה את אחוז החסימה. נכון. פשוט מאוד. זה מה שבאמת חשוב לזכור אותו. ואם רגע שנייה נעבור טיפה למה שקורה במפלגות הימין, ככה, מאז הנאום של ראש הממשלה אתמול בנצרת, יש תגובות בעיקר מחבקות בקרב אנשי ימין על המהלך הזה. תראה, מה זה מחבקות? אתה יודע, זה נהיה פה, כאילו, מה ידברו עליי בתקשורת? הרי מישהו יעיז עכשיו לדבר משהו נגד ערבים? לא, אז עכשיו סטייל, אז אנחנו זורמים. אתה יודע, הפוליטיקאים שלנו, הם זורמים לפי הלך הרוח, מה שיש לפי היום. לפי הסקרים הפנימיים. כן, סקרים פנימיים, אבל כותרות, כותרות, כותרות. כתבו עליי ככה, אני אגיד ככה, אמרו ככה, אני אגיד ככה. אנחנו רואים איך זה הולך. שוב, אני חושב שגם הבחירות האלה, זה משהו שאנחנו אומרים כאן לא פעם, הולכות לבין מחנה, רק לא ביבי, למחנה ביבי, או אתה יודע מה, יש עוד מחנון קטן שנמצא במחנה רק לא ביבי, אבל הוא מחנה מסוג אחר. הוא מחנה של אלה שחושבים שהם יכולים להחליף את ביבי, שהם נמצאים בתוך המחנה. כי במחנה רק לא ביבי יש גם כאלה שיודעים שהם לא יכולים להחליף אותו. אבל יש גם כאלה שבטוחים שהם יכולים להחליף אותו. אחד מהם הוא נפתלי בנט, שאם הוא מסתמך על הסקרים, אז... כרגע בוא נודע לאמת, בסקרים המפלגה השנייה בגודלה אחרי הליכוד היא מחצית מכמות המנדטים, ולא נראה שבאמת יש איזושהי אלטרנטיבה שלטונית, גם בהתאמה לראשות הממשלה, נתניהו תמיד מעל ה-30%, והבאים אחריו עם מספרים שהם יותר 14-16%. זה לא נראה, כי הציבור חושב שאין צורך. בוא נאמר כך. כן, זאת האמת. רוב הציבור מצביע לראש הממשלה בנימין נתניהו. יש כאלה שמצביעים ליכוד, לא בגלל ליכוד, אלא בגלל בנימין נתניהו. אגב, קיבלנו את התשובה לכך בבחירות האחרונות שהיו, הקודמות, עם כתבי אישום, עוד 3 מנדטים. זה לא אנשים שפתאום יצאו מהבוידם okay. ונולדו, העצבים על כל הדברים האלה, על זה שנכנסים באיש, הלכו איתו יחד, ואתה רואה את המגמה הזאת, זו מגמה שנמשכת לפחות, אם אנחנו רואים רשתות חברתיות במקומות כאלה, אנחנו מבינים שהציבור... אני באמת שם. רק לסיום בו רוצה לנצל את זה שאתה כאן איתנו. התפתחות נוספת בתיקי ראש הממשלה, הפעם מחייבים להעביר חומרים, גם לאלוביץ', לא רק לנתניהו, זה נדמה שהתיק פשוט הולך. אתה יודע מה? בוא נשים רגע את נתניהו בצד.
באים שופטי ישראל, שופטים שהם בבית משפט עליון, באים שופטי ישראל ואומרים לשניים, לאביחי מנדלבליט ולשי ניצן שהיה בתוך כל העסקה הזאת, אתם לא יודעים לעבוד. במילים אחרות הם אומרים להם, אתם לא יכולים להיות שופטי עליון כי אתם לא יודעים לעבוד. כן. ואני מסתכל שם על החוסר מקצועיות, על הדברים האלה, זה הסיפור המרכזי, זה שהתיקים תפורים, כולנו יודעים. בועז גולן, תודה רבה ששוחחת איתנו, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לאורח הבא שלנו, יוסל ברגמן. מה שכרגע קורה בציבור החרדי, סערה די גדולה מאז אותו רעיון של חבר הכנסת פינדרוס מיהדות התורה, בוא תעשה לנו סדר בדברים. אוקיי, עיתון בקהילה היא עיתון שבועון חרדי, לא מהממסד, לא כמו המובסטר המודיע ששויכים למפלגה, אבל זה עיתון מקובל במגזר החרדי, שם פינדרוס, הכותרת הראשית שלהם, פינדרוס אמר שיש אני סיכוי... אני הולך עם גדעון סער. שיש סיכוי שהחרדים אחרי הבחירות ילכו עם גדעון סער. וזה עורר סערה גדולה ברשת, איך יכול להיות, מה זה... אחרי כמה דקות יצאה הודעה מלשכת פינדרוס, הוא אמר שבמידה שגדעון סער יביא 45 מנדטים, אז יש סיכוי שאנחנו אולי נלך איתו. כאילו, הוא סוג שנופף, הוא נופף את השאלה הזאת, והם עשו את זה ככותרת, ככותרת שקרי, סוג של שקרית אפשר להגדיר אותה. כן. אבל מאז, כאילו, גם כל הסיעות, האם החרדים יתמכו בסער או לא יתמכו בסער, כולנו יודעים, החרדים לא ילכו עם סער. חוץ אם הוא היה היחיד שהוא יקים את הממשלה, אבל באופן, כאילו, זה יהיה... האופן האלטימטיבי שהחרדים הלכו עם שר בכללי, החרדים הלכו עם נתניהו, בגלל כמה סיבות. דבר ראשון, המצביעים החרדים, המצביעים של המפלגות, זה רובם, יותר, ביביסטים אפשר להגדיר אותם, מאשר אנשי הליכוד שמצביעים נתניהו. זאת אומרת שהנאמנות בקרב הסיעות החרדיות, אתה אומר, היא יותר גדולה אפילו ממה שקורה בתוך מפלגת הליכוד. חלקים של הליכוד. אי אפשר להגיד על כל הליכוד ועל כל החרדים, אבל זה בא משם. יש באמת אבל סיכוי שבסופו של דבר אנחנו נראה את יהדות התורה כן הולכת עם גדעון סער, ואם כן, באיזה תרחיש? איך אתה חוזה את זה? התרחיש היחידי שנתניהו, או שנתניהו פורש כי הוא רואה שאין לו סיכוי להקים ממשלה, או שנלך על בחירות חמישיות, ולסער מביא 61 בלעדי החרדים. שלא יהיו חרדים, יהיו חלק מה-61 שהוא מביא איתם לנשיא. זאת אומרת, החרדים לא יהיו השובר שוויון. לא יהיו השובר שוויון. אם הוא שיש קואליציה בלעדיהם, יכול מאוד להיות שהם ירצו להצטרף אליה. כן, הם לא ירצו להישאר בחוץ. למה שישארו בחוץ? הם לא פוסלים אף אחד. אבל הם הולכים עם נתניהו, הם עם נתניהו כל הזמן, לא צריך לדבר בכלל על מפלגת ש"ס, שיש סגנון של ליכוד ב', הוא מדבר גם על יהדות התורה שאחותה אשכנזית החרדית, שגם הם הלכו עם נתניהו עד הסוף של נתניהו. ומה זה באמת כל הדיווחים שאנחנו שומעים, שגדעון סער מנסה ונפגש עם אנשי חצרו של הרב קניאבסקי? לא, זה לא היה לאחרונה. אגב, מה שהיה לפני שבועיים, משהו כזה, הרב מזוז, אחד מבחירי הרבנים של ש"ס לשעבר, היום הוא מפלגת יחד אפילו, שזה לא רץ בבחירות, הביא כל שנה את גדעון סער, הוא עושה הילולה מרכזית, השנה הוא לא הביא אותו, הוא הביא את נתניהו שדיבר שם בזום. אפילו מפלגת יחד שהיא לא מתמודדת בבחירות, גם החרדים שלהם הם יותר עם נתניהו ולא עם סער. אפילו שסער השתתף שם בהילולה כל שנה. כן, אז באמת ככה לסיום במשפט, כרגע היחסית, הזירה הפוליטית, די סוערת לקראת שבוע, אולי אפילו שבועיים, בהם יהיו איחודי רשימות, או פיצולים עוד. או עוד פיצולים. איפה אתה חוזה את הדברים יש לנו כרגע? יש לנו לפני שעתיים, קיבלנו את ההודעה שבמפלגת העבודה תתקיים פריימריז. זה אמור להיות מאוד מעניין לגבי גוש השמאל. במידה שמרב מיכאלי תיקח את זה, יש סיכוי שיהיה ייחוד עם מרץ או עם הישראלים. במידה שאיציק שמולי ייקח את זה, יש סיכוי שנראה ייחוד עם כחול לבן. כן. זה מאוד משנה את הגוש. בסופו של דבר העבודה כנראה תתחבר. לא תרוץ לבד. לא תרוץ לבד, כן. אם הם ירוצו לבד, זה תהיה התאבדות כן. רשמית של המפלגה הזאת, סוג של גם הקימה את המדינה. יוסל ברגמן, תודה רבה שהגעת ושוחחת איתנו. סוף שבוע נעים ושבת שלום. שבת שלום. וחודש טוב כמובן. טוב. עד כאן אנחנו סיימנו את התוכנית המקוצרת של זמן כנסת, וכעת אנחנו רוצים לעבור ולהראות לכם קטע מתוך התוכנית סוגרים שבוע של יורם גאון ועודד מנשה, קצת על המצב הפוליטי בו אנחנו נמצאים. בואו נראה.